שהדיון חשוב כאן. אנחנו דרשנו מבית המשפט, קודם כל, לקבוע בצורה חד משמעית, שככל שיש הסכם מדיני עם ירדן, שאומר שהר הבית סגור ונפגעות זכויות של יהודים, פוגעים בחוקי מדינת ישראל, חוק השמירה למקומות הקדושים, חוק יסוד ירושלים, חופש תנועה, חופש העיסוק, ההסכם הזה הוא פסול. אגב, כאן השופטים דווקא הבהירו שמבחינתם ההלכה ברורה, אם ההסכם סותר את החוק עם מדינת ישראל, את החוקי מדינת ישראל, זה לא קביל. אבל חוששני שבסעיף השני, מה שנקרא, בעניין הסדר הציבורי, האיומים של המוסלמים, ככל שקיימים, כאן בית המשפט לא יעתר לבקשה שלנו וידחה את העתירה, כי יש גורמים שמאיימים שאם יהודים ייכנסו להר הבית אז גם הם יבואו ויכנסו ויפרצו ויהיה שם חגיגת קורונה. אני חושב שזו טעות. אני חושב שמדינת ישראל אסור לה לתת וטו לציבור אלים, למי שאלים, מי שמאיים באלימות, ואני לא מכליל את כל הציבור, אבל מי שמאיים באלימות צריך להיעצר, המשטרה צריכה לטפל בו. בשביל מה שוטרים לירושלים?